במקור קוראים לזה קריספי רייס, בעצם זה בא מארצות הברית ושם יש כל מיני חטיפים כאלה, מוסיפים לזה אגוזים ושוקולד וקקאו, אבל פה לא צריך, אני מלמד אתכם את הגרסה הבסיסית, תבנית פצפוצי אורז בטעם וניל. זה כיף וזה קל, בפעם הקודמת הכנתי תבנית למיניון, שעטפתי אותה בבצק סוכר, אז פה אני מלמד איך להכין את התבנית לכל הדבר הזה, אתם יכולים לעשות כל דמות שתרצו. אז כמו שאמרתי, זה פחות סרטון דיבור ויותר סרטון הדרכה. בואו נתחיל. אני בעצם לוקח מרשמלו ואני מוסיף לו חמאה, מכניס את זה למיקרו לדקה ומוציא, מסתכל, מחזיר, עוד דקה, מוציא, הכל אמור להתנפח כזה. אני מערבב עד שנהיה לי כמו עיסה נוזלית כזאת. אני מוסיף פצפוצי אורז, קונים את זה בסופר ככה בדיוק, בלי סוכר. מערבב. אני מחכה עד שזה מתקרר טיפה, אתם רואים את הסיבים האלה? משמן את התבנית טוב. לוקח מתערובת הפצפוצי אורז, מכניס אותה פנימה ודוחס. כמובן חשוב מאוד לבחור תבנית שהיא בצורה של התבנית שאנחנו רוצים בסופו של דבר שתהיה, אם זה עגול או מרובע. אני משמן את הידיים ודוחס אותה פנימה כדי שזה יהיה כזה יציב, תבנית יציבה. אלה התבניות שלי, והנה ככה זה נראה כשזה מתייבש ומתייצב. כרגע זה איזה דמות שעשיתי, אבל אפשר לעשות את זה כל דבר, דמויות או ידיים חיצוניות או רגליים, כל דבר שהוא לא חלק מהעוגה, שבעצם אנחנו רוצים אותו חיצוני, אבל לא בא לנו לאפות עוגה במיוחד בשביל הדבר הזה, וגם זה לא יחזיק את זה כמו שצריך. זו בעצם תבנית, אני מגלף בסוף עם סכין בעדינות. בעצם אני רוצה להוריד את החספוס של הפצפוצי אורז וליצור משטח חלק, שאותו אני אצפה בבצק סוכר. תודה שצפיתם, ואם נהניתם, אני מזמין אתכם לעשות סאבסקרייב פה למטה ולעקוב אחרי הערוץ שלי, לעשות לייק ולהגיב.